יצחק אשחר, תושב הושעיה, נשוי לצילה, אב ל6, סב ל13 נכדים. תרומת כליה היא לא החלטה רגעית, היא חלק מתהליך של אורח חיים, של חינוך, שבא לידי ביטוי בתרומה. אני לא רואה את זה כאומץ, למרות שאני מניח שזה כך. הסיכונים הם בעצם די מועטים. מול זה עומד חיים של בן אדם. כשאתה מעמיד אחד מול השני, ברור שאתה תורם. סיפרתי לראשונה לבן החמישי שלנו, הוא אמר, וואו, איזה קטע. אשתי ואני גם חשבנו ללכת להיבדק לתרומה. אני תרמתי לפני 1.5 חודשים בבית חולים בילינסון. חזרתי לאותו כושר גופני. אני ממשיך בפעילות הספורטיבית. בעוד 1.5 חודשים אני הולך לטרקים בסין וניו זילנד, מה שאני עושה מדי שנה. בראייה כזאת בעצם לא קרה שום דבר, חוץ מאשר הענקתי חיים. היכולת להעניק חיים לאדם אחר ברמת סיכון מינימלית היא סיכון מחושב, ואני חושב שהדבר הזה מומלץ לכל אחד.